הייתי צריך להתחיל שיעור השבוע בצפת, יום אחרי הלוויה, השיעור למדרשה. אמרו לי, הרב, תלמד את הדרכה לחיים, הנחיות לחיים, תלמד אותנו איך צריכים להתנהל בחיים. אמרתי להם, אני אספר לכם מה שמעתי בהספד של הרבנית דרוקמן. ומניתי אחת לאחת מה שזכרתי, את הדברים שנאמרו לבנים, לבנות, כל מי שהספיד. ואמרתי להם, תראו, אני מספר לכם רק מה שמעתי. ואני מניח שמה ששמעתי זה מה שאפשר לומר בהספד, זה בקצה קרחון, זה אף פעם לא תיאור של חיים שלמים. זה עדיין תמיד, אבל זה תמיד, כשאתה שומע את אותם נקודות שהעלו בהספד, ואומרים לך, כך היא חיה, אלה היו אורחות חייה. אדם בשר ודם יכול להתנהל בצורה כזאת. אתה אומר, תדעו לכם, כל הפרטים האלה שמתארים על החסד, וכל הפרטים האלה שמתארים על לימוד תורה, וכל הפרטים האלה שמתארים על אהבת ארץ ישראל, וכל הפרטים האלה שמתארים על הענווה הגדולה שלה, וכל הפרטים האלה שמתארים על המסירות שלה, הם בסוף יוצרים את ההשפעה על כלל ישראל. השפעה על כלל ישראל היא לא דבר שנולד, אלא שאדם אומר, יש לי מה לומר לעם ישראל. הכלל שאנחנו למדנו, מהרב ציודה זכרו לברכה, וכל מי שיש לו יראת שמיים, אז דבריו נשמעים. דהיינו, אם אתה באמת חי את מה שאתה מדבר, אם באמת אתה מדבר מעומק הנשמה שלך, אז אדם שישמע אותך ייקח את הדברים שלך ויעשה אותם הלכה למעשה, הדברים נשמעים. אבל אם הדברים שלך הם דקלו מן השפה ולחוץ, אז אתה יכול לומר את המילים הכי יפות, את הדרשות הכי יפות, הדברים ייכנסו מאוזן אחת ויצאו מאוזן השנייה. ולכן כל התיאורים האלה שתיארו על הרבנית דרוקמן, שהם ברמה האישית, מתפללת 3 תפילות ביום, איך מתפללת? לכאורה זה לא רלוונטי לשאלה מה היא עושה בחיים, ומה ההשפעה של בעלה בחיים, ומה המשפחה של המשפחה בחיים, אבל חכמינו אמרו, זה הכי רלוונטי. אין דבר יותר רלוונטי מהדבר הזה, מהשאלה איך היא מתנהגת באורחות חיה פנימיות, אם היא בצניעות או שהיא מחזיקה מעצמה. אם היא מסכמת את השיעורים של בעלה ולומדת אותם וחוזרת עליהם, ממש כמו שחכמינו אמרו, זה ההבדל בין עובד השם לאשר לו עבדו. זה מי ששונה פרקו 100 פעמים לבין מי ששונה פרקו 100 פעמים ואחת. כשאדם שונה פרקו 100 פעמים ואחת, זאת אומרת, הוא לא רק דבק בהבנה של התורה, אלא הוא דבק בתורה עצמה, זה כמו נשימה. נשימה, אתה נושם 100 פעמים, ואתה לא אומר בפעם 101, זו, כבר נשמתי 100 מספיק, חלס. למה אתה לא אומר? כי זה החיים שלך. וכשאדם דבק בתורה ברמה הזאת, שהוא יכול לשמוע את אותו שיעור 100 פעמים, 101, זאת אומרת, הוא דבק בתורה שהיא בחינת תורת חיים. אז באמת אני חושב שכל הסיפורים שנשמעו, בטח נשמעו בשבעה הרבה יותר ממה שנשמעו בהלוויה, ואתם עכשיו תספרו לנו קצת. אנחנו באנו פה להתחזק, לא רק את הדרשות. אנחנו נרצה לשמוע מכם, אבל כל הדברים האלה הם בשבילנו הוראות חיים. כל מה שהיא עשתה בחייה, כל הפרטים, גם הקטנים ביותר,
שבשבילכם בני המשפחה הם טבעיים. אתם לא רואים בזה במיוחד. אתם נראה לכם הכל זה טבעי, כאילו, יש אפשרות אחרת כאילו. אין אפשרות אחרת. גם הדברים האלה שנראה לכם הכי טבעיים, והכי פשוטים, והכי טריוויאליים, גם הדברים האלה צריכים לכתוב אותם. כי להרבה מאוד אנשים, הדברים האלה הם אורחות חיים. לא לחינם חכמנו אמרו, גדול שימושה, יותר מילים מידה. שזה נאמר על יהושע בן נון, שהוא שירת את משה רבנו, והאורחות החיים הטבעיים שהוא ראה ממשה רבנו, הם אלה שבסופו של דבר לימדו אותו להיות מנהיגם של, של עם ישראל, אוהב הארץ ואוהב התורה. אז אנחנו ממש נרצה לשמוע מכם, אתה בטח את הסיפור הזה סיפרת כבר כמה עשרות ומאות פעמים, אתה והרב לפיד ואחרים, אבל תעשו לנו טובה, אנשים פה רוצים לשמוע, בבקשה. שם ישמור אתכם, עליכם שלום. באמת כולם שמעו, יש סיפור אחד שמיוחד, שנדמה לי שבהלוויה לא סיפור, שהוא מראה באמת נקודה מיוחדת. וזה כאשר היא הייתה, היא נסעה לנצרים בכפר דרום. הוא יצא לפנסיה, אז יש לה קצת זמן, צריכים לראות למי צריך לעזור. הוא נסע להיות רופאה שם, חסר, שם במקום לא, היו, לא, היו, לא היה רופא במקום. אז היא נסעה, אז היא הייתה כמה שעות בנצרים, כמה שעות לכפר דרום. היא נסעה, הגיעה לשם, באמת באו לרפא, אבל נשאר קצת זמן, קבע זמן מסוים. אז מה עושים כשיש זמן? אז היא אמרה, אני מבקש שתביאו לי בגדים לתקן, יש לכם תיקונים. הביאה מכונת תפירה. וכשיש לי זמן, אני אדחור. ואז היא אמרה, עוד דבר, גם יש לי זמן בפנסיה, יש לי זמן בבית, אז אפשר גם להביא תיקונים של יד. אני אביא הביתה, כשפעם הבא שאני אבוא, אני אביא. בהתחלה, כן, גם נתנו לה. אחר כך אחת אנשים אמרה, מגנית, לא מתאים, אז לא. לא הבינו, למה לא? אני חושב שזה סיפור שמראה נקודה אחת, כתוב, משה לא ידע עיקרן עולם. אם העולם לא חשבה את עצמה, מי יודע מה זה, זה לא, זה פשוט מה. אני חושב שזה סיפור שיוסיף עוד נקודה מיוחדת, בדמות המיוחדת. אני יכול להוסיף לראות רבע שאני, שאני זוכר, מתפילות, לא רק שהתפלה שלוש תפילות ביום, היא התפללה בנץ, תפילה פרטית שלה. ברגע שהבת הצעירה כבר גדלה, היא אמרה, אני כבר לא צריכה להתפלל בבית, אז אני אתפלל בבית כנסת, היא הולכה למניין של שש. אחר כך, כשקם פה מניין בנץ, בישיבה, אז היא הייתה כל יום מגיעה לתפילה בנץ. בישיבה זה המניין של שבת, זה עד היום, יש מניין גדול. ממה חול הוא איזשהו כבר לא שרד. אז היא הלכה למניין, כמובן, היא הייתה הכי קבועה במניין הנץ בכל הישיבה. היא הייתה הקבועה. ויש אחר כך קידוש, אז היא נשארת לקידוש, לשמוע את דברי התורה בקידוש. עשו לה מחיצה מיוחדת, עזרת נשים של אישה אחת שישבת. היה שלב שאני הלכתי להעביר עוד שיעור של חצי שעה. ובכנסת האשכנזי באחוזת אתרוג, הייתה מתלווה אליי, הולכת לחצי שעה הזאת, חוזרת. קביעה, קביעות, קבוע. כל מה שהיא עשתה היה בקביעות ובפשטות. שיעורי תורה,
כל שיעור שרק בכלל הייתה הולכת בו. כמובן, כמו שכבר הוזכר, את השיעורים של הרב, היא שמעה עשרות פעמות, עשרות פעמות. ותיקי הישיבה זוכרים שהרב מעביר שיעור, יש שם חדר קטן, יושב בחדר הקטן, ומקשיבה. אבל לא רק שהיא שמעה את זה עשרות פעמים, גם כל שיעור אחר שהיה בסביבה, באו רבנים לישיבה, להעביר שיעורים בתנ"ך, אז היא הייתה מתמידה, היה פה הרב יואל בינון, כן? והוא אמר, היא הייתה הקבועה, התלמידים באו והלכו, אבל היא הייתה התלמידה הקבועה. שיעורים, הייתה נוסעת לבת שלה. המדרשה, קורת לציון, היו שם שיעורים, הייתה שומעת שיעורים כל יום, כל, שהיה לה הזמן בשנים האחרונות, כל יום הייתה מגיעה לשומעת שיעורים. עד השנה האחרונה ועד בכלל, עד שכבר ממש לא יכלה. ויש שיעורים שחוזרים סוף כל סוף במדרשה, הבנות מתחלפות, ושיעורים טובים צריכים להעביר לבנות האלה. אז יש שם באמת שיעורים מצוינים שצריכים להעביר אותם, אבל צריכים לחזור עליהם כל שנה. הרבנית הייתה שומעת את אותם שיעורים, יש גם גיוון, אבל הרבה שיעורים, אותם שיעורים, עוד ועוד ועוד. הייתה, ודאי, יש לנו ביישוב כל יום שישי. אז היא הייתה המתמידה, ובזכות שהיא הייתה, אז באו עוד נשים. יש כל יום ראשון, היא הייתה המתמידה. וזה היה ברור, כשיש שיעור, שיעור תורה, אז היא שם. סיפר לי מישהו, שהיה אז אברך צעיר לימים, וכל יום שישי, יש גם שיעור מתחלף, שנותנים הזדמנות אברכים צעירים, גם ללמד, אז הוא מגיע, ויש רבנית נמצאת, פשוט, והתחילו אורחים, אבל אין בעיה, היא שמעה, סיכמה, הכל. זה לא משנה מי אומר, העיקר שיש פה דברי תורה, שומעים אותם. עכשיו, שלא להתבלבל, היא הייתה מוכשרת ביותר, מוכשרת ביותר. שלמדה רפואה, היא הייתה בין המצטיינות. היה לה זיכרון מצוין. זה לא שהשיעורים הללו הם שיעורים שהיא מתפעלת, שומעת דברים חדשים. אבל זה למדנו בפרשת השבוע. היום הזה, באו מדבר סיני, אומר רש"י, למה כתוב היום הזה? שכל יום יהיו בעיניך כחדשים. את זה ראינו אצלה, באמת ראינו את זה. כל יום הם כחדשים, דברי תורה ערבים. ולא משנה מי אומר, לא משנה כמה אתה שומע, אבל דברי תורה ודברי אלוקים. הוזכר כבר הוא הלוויה, אבל הייתה החלטת אורחים בלי סוף וחסד בלי סוף בכל המישורים והגוונים שאפשר. היו כאן אנשים מאנשים שונים, מסוגים שונים בבית. חלקם באו ליום, חלקם באו לשבוע, חלקם לשבועיים, חלקם לשנה, חלקם לשנתיים. לשנים רבות, כן. מכל מיני מינים וסוגים, והייתה כאן להראות גוונים, אז הייתה כאן הרבנית אריאל, שהייתה נוסעת עם אימא, הייתה תקופה שבאים לעשות פעם בשבוע להשתלמות, היא הייתה מגיעה מכפר רמון,
הייתה מחכה שאמא תגמור את המרפאה, אבל הייתה נוסעת. היא אומרת, היה לה זמן במשך כל שבוע לראות מה קורה בבית. כקוריוז, היא אומרת, הייתה באישה, הוא היה באישה עם כלב בבית, בידיים. האישה ניגשת לאבא ואומרת, הרב, תראה איזה כלב חמוד יש לי. אולי הרב יודע איפה יש כאן כלבים שיכולים להיות חברים של הכלב שלי. כן, אז זה רק קוריוז, אבל זה הכל מכל כל, חוזרים בתשובה למיניהם לסוגיהם שהיו כאן רבים כאלה היום, שחוזרים ואומרים שהם חייבים את כל חייהם חברי קיבוצים למיניהם וסוגיהם, מעוז חיים וכפר גלום ומעיין צבי ונפר סירני וכו' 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 וכו'. שם אני יכול להמשיך ולמנות כרוחלה. דרך אגב, תיזכר לטובה דהר בשן, שבשנה שעברה כהוקרה ארגנה... כנס בוגרים, מה שנקרא, של החוגים ליהדות. זה היה כנס מאוד מרגש, שהגיעו באמת... זהו, אבל באמת, וגם סדרי פסח. היו סדרי פסח. כל שנה היו סדרי פסח, סדרים מסדרים שונים בהיקפים. אז היו שנים שהיו סדרי פסח, בעיקר של בני קיבוצים. גם מעניין השילוב של הסדר, מה שהם רגילים מן הבית, השירים לפעמים שיש כאלה ו... אז היו סדרים של בני קיבוצים, בשלבים שונים. והיו סדרים, שנים של סדרים של עולים חדשים. שנים של עולים חדשים מברית המועצות לשעבר, שגם בזה נתקלתי כל מיני שהיו במשך השנים. ושנים היה גם מאתיופיה, והיו שנים של סתם כל דיצרי, וממש כל דיצרי. היה בפסח אתה משפחה? כמעט ולא. בשנים האחרונות המשפחה כבר הייתה כל כך גדולה, והיו סדרים גדולים של המשפחה, וגם אז לא היה מקום בבית לכולם. גם זה כמובן כל מיני נספחים למיניהם. אבל כן, ורוב הסדרים, הכל גם הוכן לבד, לא היו, כולל הכנת האוכל וכולל הכנת ה... כן, לא היה מקום בבית, אחרי שבעה, השאירו את הכנת האוכל. אני זוכר את השנים שאבא ואמא ואנחנו היינו באים להתארח פה, אתה זוכר? היינו באים להתארח אצלכם, משפחת הרב דוקון, אבא איתה מגנת לנו איזו דירה פה במרכז שפירא, והיינו באים פה, אתה זוכר? זה לסדר? לא, בסדר. נופש, נופש. נופש, נופש. אירוח, דירות אירוח, צימר, אז זה לא קורא לזה צימר. אני רק אספר שאבא לא היה מתארח בכל מקום. אני חושב שיש פה על יד אחת, אפילו פחות על יד אחת. את המקומות שהרב היה מסכים להתארח. אני לא יודע אם עוד מקום, איזה מקום היחידי. המקום היחידי שהיה לך מתארח זה בו. אני זוכר באמת לא פעם שהרמתי את הטלפון
מדבר מרדכי בן אליהו, מרדכי אליהו, תלוי בגוונים, כן, לא הרב, לא... ואיפה כל המסירות הזאת? היא אמרה לכם פעם? היא נולדה בארץ, נכון? כן, די. והרב עלה. כן. איפה נקראו? לפני שנתיים הוא הראה לנו איפה הם נפגשו. היה בקור אחד העם 107, היה שם המרכז של בני עקיבא, 108. מה אתה שומעים? היה שם המרכז, היה במצווה לנכד. במצווה לנכד שלנו, זה ממש בחנוכה לפני שנה לפני שהוא נפטר. ולקחנו פה כיסא גלגלים ברחובות תל אביב, כל מקומות הוא רואה, זה פה וזה כאן. אחד העם 108, נכנסנו מאחורי הבניין, הוא אומר, כמו הצליף הזה, כאן, הוא היה קיים עוד הצליף, והוא כבר לא קיים, אנחנו עוד פעם, הוא כבר לא קיים. כאן שרה ישבה ותקתקה במכונת כתיבה, וכאן נפגשנו, מה זה סיפר לנו את ההתרגשות גדולה מאוד, איפה הכל התחיל. עוד סיפור אחד, אחרי הסיפה, אחרי שהרב נפטר, הוא שאלה את אמא, איך את מרגישה? איך את מרגישה? הוא אומר את המשפט, שהכל נהיה בדברו, זה לא רק ברכה על מים. משפט, זה לא הכל. שהכל נהיה בדברו, זה לא רק ברכה על מים. אלו משפטים קצת צרים שאמרו את הכל. לא הרבה לדבר, אבל כל מיני עשרה זה היה... הוא על הרב שמעון סיפר על המדרשה. אז היא לא סתם ישבה והקשיבה, שומעת. אז את אלפים ניגשת אליי, אומרת לי, הרב הזה לא כל כך מדייק. שבוע אחרי זה, אני אומר, אתה עוד פעם בשיעור. אז אני עכשיו הביתי אותה לאוטו, ואני אומר לה, אבל... אתה אומר לי, מה? זה תורה. דילוגו עליי אהבה. זה היה... באמת, אתה מעירה הערות, אתה... לא, לא בשיעור עצמו, שום לא הייתה, אבל אחר כך הייתה לה איזה תוספות, איזה דברים, הייתה... זה שעות הקטנות של הלילה, כמובן אתה נשאר את ארבע לפני בוקר, שיעורים שנפשקו משמרים כאלה, וזה הייתה... רק נוסעת הביתה, יוצאת לעבודה עוד פעם, בגלל הכל יום שישי. באמת נכון. אני חושב, אני שואל מה המקור לזה, אז זה סיפרה לנו שהייתה יושבת בבית שהיא גדלה בו, אז היא הייתה מתגנבת לחדר של אבא שלה, הוא היה רחול כל כולו על התלמוד. תלמידים היו יושבים שם, הייתה מתחבקת, הייתה מקשיבה. ועליו סיפור, אבא סיפר לנו כמה פעמים שהוא כתב בהערה שלו, ליטא בבבלי ובירושלמי. איזה ביטוי. עכשיו, מה היו מחשבים? הוא יכול בכזאת נחרצות להגיד, לא ידע בבבלי ובירושלמי, זאת אומרת שהוא הכיר את כל הבבלי ובירושלמי ישר והפוך, בעל פה. היא גדלה אצלו, גם ספרנו שהייתה הולכת איתו לשי עגנון, שי עגנון כותב על אבא שלה, שללמוד איתו בגרמניה, הוא פגש אותו בגרמניה, הוא אמר ללמוד איתו דף גמרא, מבפשטיין, זה יותר אווירה דארץ ישראל מכל נאומי הציוניסטים ונשפיהם. לא, ללמוד איתו דף גמרא. הם היו בידידות גדולה מאוד, ממש. אז עכשיו, מאבא היא לקחה את ה... היא גם ראתה מה אימא שלה, הייתה פנויה כל הזמן שאבא ילמד. כל הזמן, זה מה שהיא ראתה, היא גדלה לתוך זה. מהמסירות של אימא שלה. כן, מסירות של אימא. לא להפריע לאבא, לא להפריע לאבא, אבל לומד. ותלמידים היו אליו, הם העריצו אותו גם לתלמידים, היו מצאנו איזה, מה שהם כתבו לו על החתונה. כל הזה מין איזה... לא יודעת לקרוא לזה אפילו. מי שכתב בבית השפט הוא ציון מלמד. זה ציון מלמד. שאול ליברמן... אני תמיד אומר שאצל אבא זה התורה. עבודה, בילות חסדים. מה הסדר שכתוב במשנה? אצל אמא הסדר היה הפוך. בילות חסדים, עבודה, תורה. תורה בסוף, בסוף, סוף היום שלה היה תורה. תמיד הייתה יושבת, גומרת יום עבודה, יושבת בחדר על יד, שומעת את השיעורים.
אבל גמילות חסדים זה היה מלוא היום שלה. מלוא היום. לא, וזה התורה זה הכל, תמיד אמר, הכל יוצא מהתורה, הכל מתחיל מהישיבה, הכל... גמילות חסדים זה היה לדרך. אני חושב שאחרי שאבא נפטר, אבא שלום, אז כתב את הספרים על ה... לא על התורה שלו, על הבן אדם. אין כמעט, אני רוצה לומר יום, אבל שבוע, שאני לא פוגש אדם, גם אתמול פגשתי מישהו, אומר לי, אני כולי דבוק ברב אליהו, אני מחיים שלא ראיתי אותו. אבל מהסיפורים אני... חובה, אני חושב, על כולנו לקחת את כל החיים האלה, שזה תורה. כשכתוב בתורה על אברהם אבינו, וילך אברהם בארץ, זה תורה, נכון? הוא הלך, אנחנו משלנו זו תורה. לקחת את כל הדברים האלה, להפוך אותם לספר, כי להרבה מאוד אנשים הדברים שלנו פשוטים, ואחרים בספר לימוד. אני זוכר שכמה וכמה פעמים, סיפרו לי על הרב סיפורים, שאמרתי זה לא סיפור, זה... אבל מה שבשבילם זה לא סיפור, לאחרים זה א' בתורה גדולה. השם ישמור, יברך כל המשפחה, שתזכה להמשיך את הדרך, שתפשרת כתוב על אלישע, שפי שתיים ברוכך אליי, נכון כתוב? פי שתיים ברוכך אליי. אז זה נשמע כמו ברכה גדולה, אבל יהי רצון שכל הצאצאים יהיה פי שתיים ברוכך, גם מאבא וגם מהאימא. טוב מראה עיניים, סיפר חי ברוכה. זה האפשטיין, זה ליטא בבבלי, בירושלמי ובבבלי. ליטא בירושלמי ובבבלי. הרב רוקמן קיבל את זה, והוא... הבין עם מי הוא התחתן, מי החותן שלו. וזה שהנכדים יודעים למצוא את זה, כן? האמת היא כן, באחד הספרים של הרב נריה יש, שהרב זימן כל מיני לישיבה, אני חושב על השבת או משהו, אבל היו איזה שניים שהוא נתן להם ציונים. אז הוא כותב, הרב אמר, פרופסור אפשטיין וגדול הבקיעים בדור, משהו כזה, משהו מאוד... גדול הבקיעים. כן, משהו... מתי הוא עלה לארץ? הוא עלה... זה סיפור, זה סיפור הוא עלה לארץ. הארץ זה סיפור. הוא עלה לארץ ביום... אבני הצפון נפגשים. הוא עלה לארץ, הגיע לארץ ביום פתיחת האוניברסיטה העברית. כן. הוא לא הגיע לטקס... לצילומים, הוא הגיע באיחור לטקס, הוא הגיע באונייה ליפו, באותו יום הגיע מאוחר, כי שבו לו מקום... אבל הסיפור שפנה אליו פרופסור מגנס, אמר, אני מקים אוניברסיטה בירושלים, אני מבקש שתבוא ללמד. הוא אמר, כסף אין לי לתת לך. כסף אין לי לתת לך קתדרה בירושלים. עכשיו, לפני זה פנו מישיבה אוניברסיטי כבר, ושלחו צ'ק שמן כמקדמה, כשהוא יבוא לשם. הוא שם את הצ'ק במעטפה, והגיע לירושלים. עכשיו הוא היה רווק, מבוגר, סבתא, אמא שאמא הגיעה מהולנד, שנתיים שלוש אחר כך, לא יודעת בדיוק, הייתה נכדה של הרב דימר מהולנד. זהו, התחתנו, הרב ערך את הקופה ותפר צדיק. וזה ההמשך. סיפורי חלוציות. יצא בך ניצן.
שמיים תנוחמו. אמן, אמן. ונשמה מנוחם כולנו.